ישוע עשה דברים נפלאים, והרבה אנשים הלכו אחריו. הוא עזר להרבה אנשים ולימד את רחב של אלוהים. ישוע בא להראות את אהבתו של אלוהים, להחזיר את האנשים לדרכו של אלוהים. אך המנהיגים הדתיים קינאו בישוע. ליבותיהם נהיו קשים כלפיו, והם לא האמינו שהוא נשלח מאלוהים. הם סירבו להודות שהם שברו את חוקיו של אלוהים ושהם היו חוטאים. המנהיגים האלו סיפרו שקרים על ישוע וגמו לכך שיעצר. החיילים הלקו אותו, הם שמו כתר מקוצים על ראשו ולעגו לו. זכרו שישוע הוא בן האלוהים. היה לו את הכוח להרוס את האנשים האלה, אבל הוא לא עשה זאת. הוא ידע שזה חלק מתוכניתו של אלוהים. החיילים מסמירו את ישוע לצלב שעשוי מעץ, והוא נתלה שם עד שמת. באותה תקופה היה נהוג להרוג בדרך אכזרית זו אנשים שעברו על החוק. שני פושעים נתלו לצידיו של ישוע, אך ישוע לא היה פושע. הוא לא עשה שום דבר רע. ישוע מת בשביל חטאינו, והוא קיבל את העונש שמגיע לנו. כולנו חטאנו, ומגיע לנו מוות עבור חטאינו. ישוע הפך לקורבן, והוא שילם על החטאים של כל בני אנוש. אם נתוודה על חטאינו ונפסיק אותם, אלוהים יסלח לנו. חזרו בתשובה, האמינו בישוע המשיח ותיוושעו. האויבים של ישוע חשבו שהם חיסלו אותו, אך זה לא היה כך. אחרי שישוע מת על הצלב, אלה שהלכו אחריו שמו את הגופה שלו במערה. הם סגרו את הכניסה באבן גדולה. יומיים חלפו, אך ביום השלישי ישוע קם לתחייה, כפי שהוא אמר שיקרה. כמה אנשים הלכו למערה כדי לערוך כמה ממנהגי הקבורה. הם ראו שהאבן נוסרה ממקומה, ושגופתו של ישוע נעלמה. שני מלאכים הופיעו ואמרו להם, ישוע חי. הם אמרו, ישוע איננו פה, כי הוא קם. כן, ישוע קם מן המתים. הוא הוכיח שהוא אכן בן האלוהים. ישוע משיח חי היום, והוא הביס את השטן ואת המוות לנצח נצחים. לאחר שישוע קם מן המתים, הוא נגלה לתלמידיו. הוא דיבר איתם ואכל איתם. אחד מהם, אשר נקרא תומא, לא היה איתם כשישוע בא. הוא אמר, אם לא אראה בידיו את הסימן המסמרים ואשים את אצבעי במקום המסמרים, לא אאמין. לאחר כשבוע, האדון ישוע בא שוב, והפעם תומא היה שם, כפי שאתם רואים בתמונה. תומא נפל על ברכיו לפני ישוע ואמר, אדוני ואלוהי. לתומא לא היו עוד ספקות. יען, ראית אותי, האמנת? אשרי המאמינים ואינם רואים. לאחר שישוע קם מן המתים, הוא נגלה להרבה אנשים. הם ראו אותו וידעו שהוא הביס את המוות ושהוא חי. לאחר 40 יום, הגיע הזמן לישוע לחזור לשמיים. הוא סיים את העבודה שאותה הוא בא לעשות. ישוע אמר, לכו אל כל הגויים ועשו תלמידים, ולימדתם אותם לשמור את כל אשר ציוויתי אתכם. וכשתלמידיו הסתכלו, הוא נישא מהארץ ונעלם אל הענן. בדיוק אז, שני מלאכים הופיעו ואמרו לתלמידים שישוע יחזור יום אחד בדיוק באותו צורה שהם ראו אותו הולך. ישוע המשיח נמצא כעת בשמיים. הוא מכין מקום בשביל כל מי שמוכן ללכת בעקבותיו. האם אתה מאמין ומוכן ללכת בעקבותיו של ישוע המשיח? האם תהיה מוכן להיפגש איתו כשיחזור? למה ישוע מת על הצלב?
ישוע מת על מנת להציל חוטאים מעונש החטא. ישוע לעולם לא חטא. הצלב מזכיר לנו שהוא מת כדי לקחת את העונש של החטאים שלנו, שמפרידים אותנו מאלוהים. ישוע הוא קדוש, ללא חטא, שא האלוהים. הוא הוקרב למעננו. כשאנו מאמינים שישוע משיח ומפסיקים לחטוא, אלוהים סולח לנו. אנחנו ילדי אלוהים. התמונות הבאות יעזרו לכם להבין מהי הכוונה להיות ילדים של אלוהים וללכת באמונה אחרי ישוע המשיח. ישוע לימד על הדרך להשיג חיי נצח. כולנו מתחילים את החיים בדרך הרווחת של החטא, כי כולנו ירשנו את הטבע לחטוא מאדם. ישנה גם דרך צרה שמובילה לאלוהים ולחיי נצח בשמיים. האדון ישוע אמר שאנו צריכים לבחור בדרך הצרה. בתמונה אנו רואים את הצלב עומד בכניסה שמובילה לדרך הצרה. אנו נכנסים לדרך זו כשאנו חוזרים בתשובה על כל חטאינו ומאמינים שישוע מת על הצלב עבורנו. הרבה אנשים לא רוצים לחזור בתשובה מחטאיהם. הדרך לגן עדן יותר מדי צרה בשבילם. ממשיכים ללכת בדרך הרחבה לגיהנום, שם יושמדו. באיזו דרך אתה הולך? מדוע שלא תדבר עם אלוהים עכשיו? אמור לו, אבא אלוהים, אתה נהדר וקדוש. אני מתוודה לפניך עכשיו על חטאיי. אני מאמין שישוע מת על הצלב לקחת את העונש על חטאיי. אנא סלח לי, נקה אותי מחטאיי ועשה אותי שלך. אני רוצה ללכת בדרך של ישוע המשיח ולהיות איתך בגן עדן לאחר שאמות. תודה לך אלוהים, אני מתפלל בשמו של ישוע המשיח.